דין וחשבון. זו אני מדווחת, מיד כשסגרתי מכסה התיבה, נפערה התחתית לרווחה, אז זינקתי לבלום, לא הספקתי לפקוק הדפנות, כשהתחילו תוקפים נגיפים, אין מושג איך נוצרו שם בפנים, כנראה משכללת עצמה, עוצמתה משוכפלת, אינני ניטרלית, כי רע לי לראות הדליפה, אולי, ובעצם קרוב לוודאי, שנוצר בגופנו עיוות, בגלל צופן גנטי, נועד לשיפור בדחיפות האוויר ומידע על איתור תחליף לפיית התקווה.